בכבוד. אנחנו כאן בבית המדרש לזכר יצחק וטליה אמא השם ייקום דמם. יש לנו בפרשה השבוע, פרשת קדושים, כתוב על המולך, כתוב שמי שעושה מולך, אז כתוב שעדינו שצריך להרוג אותו, ירגמו באבן. ואם יעלימו עם הארץ את עיניהם מן האיש ההוא, וסיתו מזרעו למולך, ונתתי את אני את פניי באיש ההוא משפחתו, והכרתי אותו ואת כל הבנים אחריו, לבנות אחרי המולך מקרב עמם. יש פה איזושהי עבודה זרה מאוד מעניינת. חז"ל בכלל מסופקים, מחלוקת תנאים, האם זה עבודה זרה מה שקורה שם במולך? האם זה עבודה זרה, איזושהי עבודה חדשה? או שלחילופין, זה משהו אחר, זה איזשהו דבר בעייתי. צריך להבין מה זה המולך הזה בכלל. לשון הגמרא, כל שתמליכו הוא עליך, אפילו אבן, אפילו קיסם, איזשהו, לוקחים איזה משהו, ממליכים אותו, לא עושים אותו אל, למעשה ככה לפי הפסיקה, זה לא עבודה זרה. לוקחים איזה חתיכת אבן, אומרים שהוא המלך, ואז לוקחים את הילדים ומקפיצים אותם באש מולו, בפשטות, לפי רוב הדעות, גם הילדים לא נשרפים באש. יש עבודת שריפה באש, כמו והדרמלך והנמלך, אלוהי ספרוואים, שלהם שורפים את הילדים. והספרווים שורפים את ילדיהם להדרמלך והנמלך, ועוד פה נשמע מלך, מולך, דומה. וכנראה יש קשר בין הדברים. ומה לא ברור כל כך מה עושים? ועל הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא לא מוותר בשום אופן, ואם עליהם יעלימו, הקדוש ברוך הוא, כל עם ישראל, כולם צריכים להיות שותפים בעונש, ומי שמעלים עיניים, אז הוא בעצמו שותף בפשע. מפה לומדים לכל התורה כולה, שמי שמעלים עין מעבירה, אז שותף בפשע. אבל בכל זאת, התורה כותבת את זה על דבר כזה. מה זה הדבר הזה? לפי הדעה שזה לא עבודה זרה, עוד יותר צריך להבין. יש נושא שהקדוש ברוך הוא נותן את ההנהגה בעולם, הוא מנהיג את העולם, והכל עובר דרכו ורק דרכו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא בעצמו נתן את המלכות לדוד המלך, שלמה המלך, ויש שלמה על כיסא השם למלך, לפני זה גם היה את שאול. יש הצורה של ההנהגה שאנחנו לא רואים כל רגע את הקדוש ברוך הוא. כשבן אדם בא ואוכל ארוחת בוקר, זה לא כמו מן שיורד במדבר. הוא עובד, מקבל משכורת מעבודה, הולך למכולת, קונה לחם שחברת אנג'ל ברמן, לא משנה, הכינו לו, והוא נותן כסף לבעל המכולת, בעל המכולת מרשה לו לחם, והוא, קיצור, אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא כל הזמן, כל רגע. אבל אסור לנו בשום רגע להעלים עין, שבאמת הכל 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 זה מגיע ישירות ממנו. והעבודה זרה, ואפילו כשזה לא עבודה זרה, מולך לפי הדעה שזה לא עבודה זרה, העבודה זרה והדומה לו, שזה המולך, זה שלחשוב שיש איזשהו, לא הקדוש ברוך הוא פה שותף. הפעם במקרה הזה יש פה איזה מישהו שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האפשרות, יש פה מישהו נוסף. וזה יסוד העבודה זרה. עבודה זרה, רוב עובדי העבודה זרה האמינו שיש אל עליון בשמיים. רק לא צריך, לא עובדים אותו, הוא לא מתייחס אלינו. כשאני הולך על המכולת קונה לחם, אז בא למכולת, מביא לי לחם. המולך, יש לנו מלך, יש השם מלך עולם ועד אולי, אבל יש עוד מלך, עוד אבנים שהם מלכים. אז כל הבעיה, כל הדבר הזה, כשזה נעשה בצורה כזאת, זה לא להכיר ביחס של הקדוש ברוך הוא עלינו, על כל תזוזה ותזוזה ופסיעה ופסיעה. ולכן מאוד מאוד דק ומסוכן הדברים האלו, עד כדי שכדאי שהקדוש ברוך הוא מזהיר על זה כל כך בחומר. למה זה כל כך דק ומסוכן? כי באמת יש את הדבר הזה גם בצורה גשמית, מה שאנחנו מכירים כל הזמן שאנחנו הולכים, וגם בצורה רוחנית, שיש כזה מושג
שהקדוש ברוך הוא משפיע באיזשהו צורה שזה נראה לנו על ידי דרכים כאלו רוחניות אפילו, שזה גם השפעה של הקדוש ברוך הוא, אבל בדרכים אחרות, ולא נראה לנו זה צינור ישיר כמו המן. ולכן, כל כך דק, ולכן צריך על זה עברה כל כך חמורה. אנחנו נמצאים פה בהר הבית, מהר הבית, באמת זה מקור השפע, זה המקור להכל. כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. פה זה המקור. מפה מגיע הכל, והכל מגיע. וכשנמצאים פה, לפעמים, הרבה פעמים אנחנו חושבים שיש לנו כל מיני הפרעות. עכשיו, רמדאן, מפרים, הערבית לא יכלנו להתפלל אתמול בלילה פה. זה הרמדאן. כל השבוע פגור בלילות, אבל כל גזירה הוא רמדאן. לא יודע, ערבית לא יכלנו להתפלל פה, מנחה לא היה פה אתמול. ואפילו התפילות שאנחנו כבר כן נותנים לנו להתפלל פה, תפילות וככה, ולא תנועות, ולא ככה, ובלי תפילים. ואנחנו מאשימים, ובצדק, את כל היד האריכתה שמפריעה לנו. צריכים לדעת שיש הקדוש ברוך הוא למעלה, מנהל את העולם, והוא עושה את זה. אנחנו צריכים להבין למה. למה וככה? איזה סברה הגיונית יש במציאות הזאת שאנחנו עומדים בה, שהקדוש ברוך הוא באמת, הרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התפילות שלנו, לא זה. גם כי יזק והשווה הסתם תפילתי, יש איזה מושג כזה, מה הנושא הזה? ואני לא יודע, אבל יכול להיות, אני חושב דבר פשוט ובבחינה טבעית ונראה ומובן, שהקדוש ברוך הוא אומר, הר הבית, 20 אנשים, 15 אנשים, זה מה שאני צריך. הר הבית זה מקום של כל עם ישראל. אני רוצה פה תפילות ענקיות. ורואים את זה, כל פעם שאומר, כמה שהקבוצה יותר גדולה, אז התפילות יותר מצליחות. אם קבוצה ענקית, כשיש קבוצות גדולות, יותר קל. כשיש קבוצות קטנות, קשה. אבל, דווקא בקורונה, שלא היה אפשרות לקבוצות גדולות, אז אפילו בקבוצות קטנות יכלו להתפלל. למה? כי אז זה לא בא מחוסר רצון שלנו במקדש. זה בא, לא היה חוסר ברירה, היה שתוקה, כל האנשים מרחוק, ששקקו, רק לא נתנו להיכנס לקבוצות של 10-10, רק למי שגר פה, מי שגר שם. היה תשוקה, אז ממילא, זה באמת כל עם ישראל, אז אפשר לתת להתפלל. זה פתוח לכולם, ובכל זאת הקבוצה הקטנה, אומר לך, ברוך הוא, לא, אני רוצה תפילות של קבוצות גדולות. אז ממילא, זה המציאות. אז צריך לדעת שהתפקיד שלנו פה, חוץ מכמובן לעלות ולהתפלל, התפקיד שלנו לדאוג שאנחנו נהיה קבוצות גדולות. אנחנו צריכים להיות עוד יותר אנשים, עוד יותר אנשים. עכשיו אנחנו פה, ספרתי בדיוק, אני לא אסור למנות את ישראל אפילו לדבר מצווה. אז יש כאלה שאולי ספרו, המשטרה דואגת לספור אותנו, אבל אנחנו יודעת, אנחנו לא 100 אנשים אפילו. ואני יכול להבטיח את זה, בלי ספק, ובלי חשש. בלי חשש. אם אנחנו נהיה פה 1,000 אנשים, נוכל להתפלל עם תפילים. אם נהיה פה 1,000 אנשים כל יום. אבל אם נהיה אחורה ככה, זה ככה. הקדוש ברוך הוא יעזור, שיוסף הזה נהיה לכם ככם 1,000 פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם. אנחנו נהיה הרבה מאוד, ככה נוכל להחזיר פה את התפילות וכמובן את העבודה במקדש, אמן כן יהי רצון. אמן.